היי גייז, היום חשבתי שאני אביא אתכם יחד איתי בזמן שאני מתאפרת, כי אני הולכת להתאפר כמו לסט טלוויזיה, כי היום אני הולכת לצילום בשידור חי. אני הצטרפתי לפרויקט מאוד מאוד מרגש, מרגש אותי, ואני ממש ממש לחוצה ומתרגשת בו זמנית לפרויקט הזה, יחד עם אילון לוי. כל יום בשעה 3 בשידור חי אנחנו ניתן, איך אומרים את זה בעברית? בריף? ניתן כאילו כמו סיכום יום כזה, וניקח שאלות בשידור חי מהקהל. זה יהיה משודר באינסטגרם, באקס, ביוטיוב, נראה לי שזהו. הם קוראים לזה כמו לשכת הדוברות האזרחית או משהו כזה. Israel Citizen Spokesperson's Office. בעצם אנחנו מצלמים את זה בתוך סטודיו, אז האיפור צריך להיות כמו איפור טלוויזיה, אבל לא מוגזם, כי אני הולכת כאילו על תפקיד רשמי. אז זה לא עכשיו כאילו נצנצים וזה, אבל זה כן צריך להיות איפור פיקס ופיין. אז חשבתי שאני אוכל להראות לכם את זה, כי בגדול זה כמו איפור, אני לא הייתי אומרת איפור אירוע, אבל זה כאילו לאלה שהולכות לאירועים ורוצות איפור לאירוע אבל לא רוצות מוגזם ונצנצים וצבעוני. אז אמרתי אני פשוט אתאפר יחד איתכם, אני אראה לכם מה אני עושה, וככה הוצאנו עוד מדריך לרשת. כמובן שביום שכזה יצא לי חבר חדש, ממש מעצבן, כי באמת תקופה ארוכה שלא היו לי חדשקונים בכלל, ואז כמובן, it's that time of the month. כנראה שבגלל שאני לחוצה מהדבר הזה, אז בגלל זה זה יצא. That's life. אני מתחילה עם the luminizer. אני הולכת לשים המון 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 luminizer על הפנים שלי היום. זה ממש מבאס אותי, כי אני כן צריכה להיות קצת בחוץ לפני, כי אני אצטרך ללכת ברגל מהחנייה לשם, וזה הליכה של איזה 10 דקות. אבל אני לא שמתי קרם הגנה היום, I know, oh my god, אבל זה בגלל שקרם הגנה, אין מה לעשות, כשאתם צריכים שהאיפור יהיה סופר סופר עמיד. אגב, אני גם יוסיף שאני הולכת לחתונה היום בערב, אז השעה כרגע 9 בבוקר, ואני צריכה שהאיפור הזה יחזיק עד 12 בלילה. אז כשרוצים שהאיפור ממש ממש יחזיק, ואתם רוצים שהוא יראה ממש טוב, נגיד לאירוע או למשהו כזה, לצערי, אני מוצאת שכמעט כל קרם הגנה פשוט פוגע באיכות האיפור. כמובן שכאילו ביום-יום, ביום רגיל, אני בחיים לא אוותר על ההגנה, אבל בימים כאלה, לצערי, אני צריכה לוותר. זה מבאס, אבל it is what it is. אני פשוט אדאג כאילו להיות בצל כמה שאפשר. אז בגלל זה אני שמה המון המון לומינייזר, כי אני רוצה המון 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 לחות לפנים, אבל מצד שני אני גם רוצה המון המון פריימר. אז אני שמה הרבה היום. בדרך כלל צריך כזה כמה טיפות, אבל היום אני מעמיסה את הפנים. אין דבר כזה יותר מדי לומינייזר. אז היום אני הולכת להשתמש בספוגית The Complexion Perfection, ולא במברשות. אני מוצאת שכשאני משתמשת במייקאפים עם כיסוי מאוד מאוד גבוה, אני מעדיפה אותם עם הספוגית. למה? לא יודעת להסביר. לא, סתם, יודעת להסביר. כי אני מרגישה שכשאני, אני צריכה ללכת להרטיב את הספוגית, אבל כשאני עושה את זה עם ספוגית לחה, אז היא מפזרת, היא קצת כאילו גם מרימה חומר תוך כדי ומפזרת את זה בצורה הרבה יותר כלילה. לפעמים כאילו מברשת, נגיד חוסה כמו זאת, יכולה ממש לדחוס יותר מדי מייקאפ, ואם זה מייקאפ עם כיסוי מאוד מאוד גבוה גם ככה, אז יראה מוגזם. אז אני הולכת להרטיב את הספוגית, תראו את זה לפני, וככה היא נראית אחרי. תראו, היא ממש גדולה ורכה ומוכנה לפעולה. אני הולכת היום לערבב בין שני מייקאפים, אפילו אולי 3, אנחנו נראה בסוף. בגדול, ה-go-to שלי, ממש ה-go-to שלי זה דאבל וורק, שאני עושה דברים כאלה כמו טלוויזיה. הוא מהמם, באמת מהמם. לקחתי את הגוון דזרט בייג', שזה לא הגוון שלי. אני לא יודעת אם אתם רואים, קצת שיזפתי את הגוף שלי, אז הגוף קצת יותר קטמטם נגיד בגוון, והפנים קצת יותר ורודות. אז אני הולכת לערבב את זה גם עם ה-Tint Idol Ultra Wear. אני הולכת לעשות פה איזשהו שילוב. נקווה שזה יעבוד. אז אני שמה קצת פה. בבקשה שלא סיימתי אותך. לא, הנה. המייקאפ הזה של לנקום גם ממש ממש טוב. כן, נראה לי זה יעבוד. ככה. גם ככה, כשאני הולכת לדברים כאלה כמו צילומים, אני אוהבת שהמייקאפ טיפונת יותר כהה ממני. בואו נתחיל לטשטש את זה פנימה. בשביל לגרום לזה להיות סופר סופר עמיד, אז מה שאני עושה זה אני משתמשת בשכבות סופר דקות. אז אם זה נראה לכם על ההתחלה שאין הרבה כיסוי, זה בסדר, זה כי אני הולכת ממש לבנות עוד ועוד ועוד ועוד.
אוקיי, זה נראה ממש ממש טוב. אני הולכת להוסיף עוד טיפונת. זה ה-Airflash Spray Foundation של דיור. הוא נותן פשוט פיניש נורא נורא יפה מעל. החשש שלי זה שאולי הוא בהיר מדי לעומת מה שהרבבתי עכשיו. אני לא יודעת אם אתם רואים את זה, אבל זה ממש גורם למין באמת פוטו פיניש, כאילו איירבראש, פוטושופ. תראו זה יפה. עכשיו שימו לב, החצ'קון הקטן הזה, אם הייתי נורא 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 מתעסקת בלחסות אותו, הייתי מבליטה אותו יותר. אז מה שאני עושה זה פשוט מתנהגת כאילו הוא לא קיים. בגלל שאני משתמשת במייקאפים גם ככה עם כיסוי, זה פשוט יחסה את זה. לא צריך כאילו מעל זה עוד ועוד ועוד, לא. תראו זה קנבס, מדהים, לא? איזה הבדל מההתחלה. קלטתי הרגע שההגדרות במצלמות היו כאילו קצת בהירות מדי, אז עכשיו שיניתי את ההגדרות ואני חושבת שזה הרבה יותר נאמן למקור, אז עכשיו אתם יכולים ממש לראות את הפנים, כי מקודם זה באמת היה נראה כאילו, אבל תראו זה יפה, עדיין נראה ממש יפה. עכשיו אני כמובן אכתב את הפנים, זה סופר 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 חשוב כשאת מתחת למלא מלא מלא תאורה. אני משתמשת בדנסה מייריקס ביוטי, איך שקוראים לזה, לא יודעת, לייט אחד, קונטור משהו, והמברשת The Chiseler. שימו לב שזה יהיה קצת חזק, יכול להיות שאפילו אתם תגידו שזה קצת מוגזם מדי, אבל גם אל תשכחו שעוד יש לי קונסילר ופודרה וכאלה לשים מעל, והאור גם מן הסתם שותה טיפה את האיפור, אז עד שאני אגיע לצילומים יש עוד, וואו, אם עכשיו 9, אז אני מתחילה בשידור חי ב-3, אז אין ספק שיש זמן, אני צריכה שהדבר הזה באמת באמת יחזיק מעמד. בטח אתם שואלים את עצמכם, אז אם את צריכה את זה לשעה 3, למה את מתאפרת עכשיו, אשלי? אז זה בגלל שאני עסוקה, ויש לי עוד דברים לעשות היום, אז אני מתאפרת ויוצאת מהבית. וגם נורא נורא חם היום, יש לי פגישה, האמת, בכיכר החטופים, אני הולכת לפגוש משפיען מחול, ולהראות לו את הכיכר, ולהסביר לו וכו'. אז אני גם אהיה, באמת, אמרתי לכם, בחוץ, אני אשתדל להיות בצל, אבל אני אהיה גם בחוץ, בחום הזה, אז צריך לשרוד. לסום הקרם אני שמה את הפנטי ביוטי פטל פופן. עכשיו אני יודעת מה אתם חושבים. אתם חושבים למה אשלי עוד לא שמה קונסילר, היא שכחה קונסילר. אבל לא, לא שכחתי, אני בכוונה עשיתי את זה, כי רציתי לראות קודם כל כמה הכל מכסה בלי קונסילר, כי אני לא רוצה להעמיס בקונסילר, כי אז זה סתם יראה כבד מתחת לעיניים. אז אני עושה את כל זה, ואז גם כשאני עושה בעצם את החיתוב, את הסומק ואת הכל לפני, כשאני באה אחרי זה עם הקונסילר ומכתבת, זה חותך את כל הדבר הזה ונותן ליפט מטורף. אבל אני שמה לב שאני צריכה עוד קצת קונטור לדעתי. נגיד אם עכשיו הצילומים היו, הייתי משאירה את זה ככה, אבל בגלל שאני, יש לי עוד באמת מלא זמן, אני אוסיף עוד קצת, כדי שזה באמת ישרוד. בגדול הסרטון היום, כאילו הטכניקות שאני משתמשת בהן, זה ממש אותם טכניקות כמו שאני מאפרת קלה, אין פה משהו שונה, באמת. אני פשוט לוקחת את הזמן, בונה עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה, לאט לאט, מדויק, מוודא שהכל מטושטש מעולה. לקונסילר עכשיו, אני שוב הולכת ממש לדייק היום עם הכל, אז אנחנו ניקח מברשת קטנטנה, The Glitter Please, שהיא ממש טובה לנצנצים, אבל גם למוצרי קרם. כשאתם משתמשות נגיד בקונסילר קרמי או בבסיס לעיניים, אני סופר ממליצה עליה. אז אני אקח אותה, וזה של, איך קוראים לאלה? RMS Beauty Uncover Up בגוון 11.5. זה בגדול מייקאפ דחוס או קונסילר. אני משתמשת קודם כל בו, כי יש בו גוון כזה קטמטם. אתם רואים? אז זה ממש יעזור לי לנטרל כאן את הקהות. זה לא המוצר אבל הכי הכי עמיד, אז אני כן אצטרך, גם אני אכסה אותו עם קונסילר אחר, וגם אני אקבע עם פודרה. אבל אני ממש אוהבת אותו כי הוא לא מדגיש כמטוטים. יש בו מלא צבע, מלא פיגמנט, אבל עדיין קליל, אתם רואים? תראו איך הטאצ' הקטן הזה, איך זה מאיר, איך זה מנטרל את הסגול הזה שיש לי כאן. אתמול בלילה גם הלכתי לישון מאוד מאוחר. לא רציתי ללכת לישון יותר מוקדם, אבל לא נורא. הייתי צריכה ממש לקרוא מלא דברים כאלה, כאילו מה זה הייתי צריכה, אני פשוט רציתי להכין את עצמי. אז מלא דוחות מהממשלה, מצה"ל, humanitarian effort this week, יש פה מלא דוחות של בדיוק כמות המסעות של סיוע הומניטרי נכנסו, ומאיפה נכנסו, מאיזה מעבר, וכל הדברים האלה. אני חייבת כאילו להיות ממש מדויקת לפרטי פרטים כשאני עושה פרויקט כזה. אני לא יודעת אם כולם ממש מודעים לזה או שמים לב לזה, אבל כשעושים בעצם
הסברה, כאילו, אני שונא את המילה הזאת, אבל כשעושים את הסרטונים האלה כמו שאני עושה ברשת, וממש נכנסים לזה, לרמה שאני נכנסתי לזה, אז חייבים לא רק לדעת על מה מדובר כל הזמן, אבל גם מאוד מאוד חשוב לדייק באינפורמציה ובנתונים, כי once כאילו לא דייקת על משהו אחד, אז כל הזמן יגידו שכל מה שאתה אומר זה לא נכון, ושאתה משקר, ושאתה לא מדויק, ואתם יודעים בכמה קלות הם כל הזמן אומרים שאנחנו משקרים. אז ממש חשוב לי כל הזמן, מתחילת המלחמה בעצם, אני כל הזמן קוראת דברים כאלה, אני לא רק את הספרים על ההיסטוריה, אלא גם דוחות וכתבות וכל מה שיוצא ומתפרסם וזה. אתם לא מבינים כמה זמן זה גוזל ממני, כאילו כל ערב אני לא צוחקת, אני איזה, לפחות איזה שעה ביוטיוב, ברשת, במדיה, ובכל מקום כאילו גוללת ומחפשת כל מה שקשור לקונפליקט כדי לראות מי אומר מה, וכאילו איפה אנחנו היינו בסדר ואיפה אנחנו היינו לא בסדר. 99% מהזמן אנחנו בסדר. זה פשוט עובדה. אבל זה לוקח המון זמן. באמת שזה לוקח המון המון זמן, ומלא זמן גם לא ראיתי סרטוני איפור בגלל זה, או בעצם כל דבר אחר ברשת. אני כל פעם שיש לי כזה זמן פנוי אני רק כאילו על זה. ולפני, לא יודעת, לפני איזה שבוע, אולי בגלל שאני חזרתי לצלם איפור קצת, פתאום היה לי כזה געגוע, וישבתי וראיתי סרטוני איפור ברשת, ופשוט וואו, זה היה כזה כיף. אז אני לגמרי לגמרי מבינה אתכם כשאתם דורשים את זה ממני. אני מבינה למה עכשיו. אוקיי, הוספתי עוד קצת סומק, ואני אקח את הקונסילר ונילה, Radiant Creamy Concealer של NARS, ונוסיף פה עוד טיפונת מעל, ופה. כדי שניתן את הליפט הזה, נעשה חיתוב. זהו. זהו. ממש קצת, כי אני לא רוצה שיהיה לי כבד מתחת לעיניים. Oh, it looks so good. נכון, זה נראה מעולה. איזה הבדל. כמה זמן לא הייתי עם כמות כזאת של מייקאפ, כאילו, על הפנים. איזה הבדל אבל, זה נראה כזה טוב. לא מבינה למה אני עושה את זה. נהייתי עצלנית, נשבעת. אוקיי, עם הספוגית, אני רק ככה טאץ' אחרון, מוודא שהכל פה סמוד', ונקבע ישר מתחת לעיניים. אז עם הפודרה האהובה שלי של פאט מגראת' ומברשת הסמודי, ניקח את זה ופשוט נעמיס פה מלא מלא מתחת לעיניים. ואני לוקחת פודרה לורה מרסייה ומברשת The Power Puff, דוחסת את הפודרה לתוך המברשת ומקבעת את שער הפנים. זה ממש חשוב, אוקיי? למי שיש לה את המברשת The Power Puff, אם את רוצה לדעת איך להשתמש בה נכון עם פודרה כזאת תפקתית, פשוט דוחסים את זה טוב טוב. זה כמו להשתמש בזה כמו פאף, בגלל זה קראתי לזה The Power Puff, ופשוט לדחוס את הפודרה כמו שעושים עם פאף. אם מי שלא יודעת מה זה פאף, זה לא בדיוק פאף, זה כן, זה כמו פאף, זה פאף קטן, אבל אלה הפאפים שכאילו עושים ככה עם הפודרה, אז בעצם משתמשים בזה באותה שיטה עם המברשת הזאת, אז זה ממש כמו לקבע עם פאף, פשוט עם מברשת. תגידו שזה לא נראה מושלם. Oh my god, אני עפה על הקומפלקשן היום. Oh, I love it. לא יודעת, אני אוהבת. אני פשוט אוהבת שיש כיסוי גבוה, זה נראה פשוט כזה טוב. כל מה שכבר לא צריך נשים בצד. בואו נעשה בינתיים גבות. ניתן לה הכל לשבת לפני שנעשה עיניים, ונעשה גבות. בסרטון הקודם ראיתם אותי עושה גבות, אז אני הולכת לעשות בדיוק אותו דבר. אם אתם נורא רוצות לדעת איך אני עושה גבות, פשוט תראו את הסרטון האחרון, לפני זה. הגענו לעיניים, והאמת שאני הולכת ללבוש כנראה ז'קט כתום, אז אני לא רוצה יותר מדי בעיניים. אמרתי לכם, אני רוצה שזה יראה כאילו לא כזה מאופר. אז אני חושבת שמה שאני אעשה זה אני אתחיל עם צללית כזאת לבנה, וקודם כל נביא הרבה אור לאזור הפנימי של העין. אני משתמשת במברשת The Over Blinker, למרות שאתם יודעים מה? לא, אני אשתמש במברשת The Slim Shader, כי אני רוצה יותר דיוק, יותר קטן. אז אנחנו ניקח את זה. אגב, הפלטה הזאת זה של מייקאפ by Mario. אני אוהבת אותם, אבל they're not my favorite. זה המאסטר מאטס. יש לו פלטה אחרת, Ethereal Light Palette, שהוא מדהים מבחינת הכל, כל המרקמים. ואז קניתי את זה, ועוד אחד בעקבות, זה עוד הטוב. השני שקניתי, וואי, אני לא זוכר, זה כאילו יותר, לא כתוב פה, אבל זה כאילו גוונים קצת יותר חמים, ההוא יותר קרים, ההוא הקרים ממש ממש גרוע, זה עוד טוב,
בוא נקרא לזה ככה. בכל מקרה, הצללית הזאת אני אוהבת, כן? הצללית הלבנה, ובגלל זה אני משתמשת בפלטה הזו היום. כי תראו, היא באמת פיגמנטית והיא מביאה הרבה הרבה אור לאזור הזה של העין. אז נעשה מין דבר כזה. יכול להיות שבסוף אני אחליט לשים משהו שהוא לא רק מט. נראה, נראה בסוף, כי אני לא רוצה שזה יראה מצועצע יותר מדי. אני יודעת שזה נראה לכם מוגזם. חכו. Trust the process, מה שנקרא. עכשיו אני הולכת לקחת, נגיד ניקח את הגוון הזה, ונתחיל להגדיר את העין. שקע, you know what it is, how it is. אני רוצה ממש כאילו להגדיל את העיניים שהן יהיו גדולות ובולטות. אז אנחנו נלך כזה מעל השקע. לאט, לאט. נתחיל לטשטש פה. אני רוצה לתת עוד קצת ליפט כאן. אתם רואים שכשאני מסתכלת ישר, אני לא יודעת אם אתם רואים את זה, אבל כאילו האזור הזה נראה קצת יותר נפול. אז מה שבעצם אני עושה, אני עולה גבוה פה יותר. אני מנסה כאילו לתת את האשליה שהשקע לא פה, אלא קצת יותר גבוה. כבר יותר טוב, נכון? שנתן טשטוש אחרון. ועכשיו כדי להגדיר את זה עוד יותר, אני לוקחת מברשת יותר קטנה, the big tipper, עם אותה צללית. וגם אנחנו כאילו מנסים לדייק פה שקע קצת יותר גבוה. טוב, עכשיו אני רק צריכה עוד קצת בצד השני, כי פה כבר נהיה קצת יותר כהה. אלרייט. אוקיי, אני לוקחת עכשיו את המברשת The Shady Lady, כי אני רוצה קטן פה, וניקח צללית שחורה. נתחיל עם השחור, אם אני ארגיש שזה שחור מדי, אולי נעבור קצת לחום, אבל חשוב מאוד. שלא יהיה פולאוט שחור על הפנים. בגדול, אני לא הולכת לעשות אייליינר, אני כאילו הולכת לעשות אייליינר עם זה, בקיצור אני הולכת לתחום את העיניים, אוקיי? אני עושה את זה כי אני רוצה קו ריסים שחור מאוד. אני ידביק ריסים היום. אתם רואים? אני רוצה כאילו להגדיר את העין ולתת ליפט לעין. זה חשוב, מאוד מאוד, לא לשכוח לעשות את זה. אני מתלבטת, כי כאילו יש משהו באיך שזה עכשיו שאני ממש אוהבת, אבל, אוקיי, פה אני אצטרך קצת לתקן את זה אחרי זה, אבל אני כן עכשיו הולכת לשים באמצע אולי טיפה משהו מבריק, רק שזה הכל לא יהיה מת מדי, כי יש לי כאילו, אני יודעת שבשפתיים אני אהיה מת, בפנים מת, בעיניים מת, הכל מת, אני צריכה קצת משהו פחות מת. אני לא יודעת אם אתם איתי עוד מהימים האלה, אבל אתם זוכרים את הצלליות האלה של אוריאל? אומייגאד, איך אהבתי אותם. אמרתי אני אקח היום קצת מהגוון הזה, שהוא היה הפייבוריט שלי, קראו לו Hourglass Beige, ואני אקח ממש טיפה, ואנחנו כאילו נשים את זה פה, על כל המרכז העין. יא. אני יודעת שיש כל כך הרבה אנשים שיסתכלו עכשיו על הסרטון הזה ויגידו, מה ההבדל? אין הבדל. אני ממש רואה את ההבדל, ואני בטוחה שרובכן רואות את ההבדל. אבל כן, זה ממש מה שהיה הכרחי פה, אני חושבת, הדבר הזה כאן במרכז העין. אוקיי, נשים עכשיו מסקרה ונתחיל להכין את הריסים לריסים. את הריסים לריסים. אני ממליצה, לא לכולם, כי זה תלוי בריסים שלכם, אבל לרוב האנשים, אם אתם רוצות להדביק ריסים, לא לעגל ריסים לפני, כי לפעמים כשמעגלים ריסים לפני, אז פשוט נורא נורא קשה להגיע לשורש הריס אחרי זה להדביק את הריס כמו שצריך. אז כמו שראיתם לא הגלתי ריסים, אני גם לא ממש צריכה, כאילו אם יש לך מסקרה כזאת שגם נותנת ליף, בעיניי לא צריך בכלל. בזמן שהמסקרה מתייבשת, אנחנו ניקח את ה-No Brainer וקצת משני הברונזרים עם המברשת ה-Cheek Hugger, ואנחנו נוסיף עוד, אנחנו נקבע טוב טוב כאן עם מפקעת כל מה שקורה פה. ולסומק תמיד אני משלבת בין שני אלו, זה הסומק האהוב עליי. ואנחנו נקבע פשוט, זה מאוד מאוד דומה לגוון של הפנטי ששמתי מתחת, ולכן הם עובדים פשוט נורא נורא טוב ביחד. ההוא כבסיס וזה כקיבוע. אני לוקחת את הסומק על המברשת הקטנה, נריץ טיפה פה, כדי שזה יחבר את כל הלוק. והכל פה קצת מת לי מדי, אז בואו ניקח שתי טיפות ממש של Rare Beauty, איך קוראים לו? Enchant, נשתמש באצבע, רק שיהיה קצת גלו בפנים, אני לא יכולה עם כל המת הזה. אני הולכת להדביק לעצמי היום ריסים בודדים, אבל הם לא בדיוק בודדים כי הם מגיעים כאילו בשלושות כאלה, אתם רואים? של איל מקיאז'. אני יודעת שזה קשה. מה זה קשה? גם לי זה קשה להדביק לעצמי ריסים בודדים. אני פשוט לוקחת את הזמן ומנסה לדייק, ולפעמים לא הולך לי, ואני צריכה להוריד אותו ולשים אותו עוד פעם. בגלל זה אני עושה את זה גם באמת כל כך מוקדם בבוקר, שאני לא אהיה בלחץ. אז
דברים כאלה באמת אני עושה ככה, אני לוקחת עצמי עוד איזה באמת, למה צוחקת ספר של חצי שעה כדי לעשות את זה, למרות שזה ייקח לי אולי 4 דקות, אבל אני לוקחת לעצמי כדי שאני לא אהיה לחוצה. אז שמתי פה את הדבק ריסים שלי, אני טובלת את זה בפנים, אני לוקחת את המראה צמוד צמוד לסנטר, מסתכלת למטה לתוך המראה ומניחה את הריס מעל, והנה הריס שם, אתם רואים? הנה הוא. אז איך אני אוהבת למלא את הריסים שלי? בגדול אני אוהבת לעשות כזה אחד או שניים לצד הזה ואז אחד או שניים לצד הזה, וכל הזמן כאילו לראות שאני משווה ביניהם, כי שוב, כשאת עושה את זה לעצמך זה מאוד קל לעשות את זה לא סימטרי. למי שחדש לכל הנושא הזה של הדבקת ריסים, אל תדאגו, הדבק מתייבש שקוף, ואם אין לך סבלנות עד שהוא יתייבש לגמרי, אפשר תמיד לחסות אותו עם אייליינר. ועוד טיפ ממני לגבי להניח לעצמך ריסים בודדים, זה קחו את הזמן, כי נגיד סתם, הנחתי עכשיו שניים, אם עכשיו אני אתחיל לנסות להניח עוד, לפעמים אני מזיזה כאילו את השניים שכבר הנחתי, כי הדבק עוד לא יתייבש. אז אני בינתיים עוברת לצד השני, ופה בינתיים יתייבש, ואז כאילו, אתם מבינים, כשאני אחזור לפה, אז אלה כבר יתייבשו, אז אם אני אניח עוד משהו והוא לא יהיה טוב ואני צריך להזיז אותו, הוא לא יזיז את אלה שכבר שמתי. טוב, חפרתי. Let's put this one on. אז סיימתי עם הריסים, ובזמן שהדבק מתייבש, אני בינתיים הולכת לנקות טיפה מהמייקאפ שיש לי על השפתיים. אני לוקחת את The Smooth Talker, שזה הפריימר לשפתיים שלי, ואני מחליקה את השפתיים ובעצם מרככת את המעבר בין המייקאפ לשפה. עכשיו שאני באה עם העיפרון בעצם, זה יחליק ממש ממש יפה וקל. אני צריכה לדאוג לא לעלות יותר מדי מעל החצ'קון, כי אז אני אבליט אותו, אז תנו לי רגע של ריכוז ונעשה את זה טוב טוב. אני משתמשת בעיפרון של Rare Beauty בשם Humble. אני מתה על הגוון הזה. מצד אחד הוא ניטרלי ומצד שני הוא עדיין מודגש, והוא תמיד נותן לי כזה את הבלנס הנכון. לעודם התלבטתי מאוד בין סופיה לרוזה, כי רציתי משהו ניטרלי ומעודן. בסוף אני הולכת על רוזה, כי מתחת להרבה תאורות ומצלמות, ובמיוחד בגלל שזה בעוד הרבה שעות, אז לפעמים משהו שהוא ניוד מדי יכול באמת לראות כאילו מחק את השפתיים, אז אני הולכת עם רוזה, אני יודעת שזה גוון שתמיד נראה טוב עליי ותמיד נראה טוב על כולם. אני לא הולכת לשים היום את הגלוס, גם כי אני רוצה שזה באמת נורא נורא יחזיק, וגם כי אני מוצאת שכשמדברים אל מול מצלמה, הרבה פעמים גלוסים נראים כאילו יותר מדי ביוטי ולא רשמי מדי, כאילו מספיק, שאתם, שכאילו רוצים לעשות משהו שכזה רשמי, נגיד תסתכלו טוב, כזה מגישת חדשות היא תמיד תהיה מת בשפתיים, תמיד, זה לא, גלוס זה כאילו יותר מדי פאשן. אז עדיין יש לי טיפה מהדבק, זה עוד לא נעלם לגמרי, אז מה שאני הולכת לעשות פשוט זה לעבור זה עם טיפה צללית שחורה, רק כדי שתראו את הטוטל לוק הגמור. האמת שלא שמתי מסקרה בריסים התחתונים, עשיתי תיחום בכלל, אולי נעשה כזה תיחום ממש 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 בקטנה, זה לא חובה, סתם שיראה כבר קומפליט. גם שמתי ממש נגיעה של מסקרה. אוקיי, זהו, סיימתי, בואו נוריד את השיער, למרות שאני צריכה ללכת עכשיו לסדר את השיער, אבל שתראו פחות או יותר איך זה נראה. אז אתם רואים, זה כאילו איפור שמאוד מאופר, אבל עדיין נראה מספיק כזה קלאסי כדי לעשות משהו רשמי. ולי נורא חשוב כל מה שאני עושה, לתת כזה נגיעה מעצמי. אז אני חושבת שאיפור יפה, ממש יפה, זה כאילו לתת גם טאץ' אישי להסברה. אז זהו, אני מוכנה ללכת לעשות את מה שהממשלה שלנו לא עושה מספיק טוב. אם אהבתם את הלוק, לא לשכוח להגיד לי למטה בתגובות כדי שאני אדע, אני אוהבת לקרוא את ההערות שלכם תמיד. מקווה שנהניתם מהמדריך היום, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, ביי!